40 שנים של חסד, 40 שנים של נתינה, 40 שנים של עזרה לזולת. ארגון יד שרה מבטא את ערכי ההתנדבות, את ערכי הערבות ההדדית, 40 שנים. למעלה מ-6,000 מתנדבים מסורים, פרוסים בכל רחבי המדינה, מתנדבים שמושיטים יד למען אלו שגורלם לא שפר עליהם או שזקוקים לעזרה. יום יום, במשך 40 שנים, אתם עוסקים במצווה החשובה ביותר, ואהבת לרעך כמוך. אתם משילים ציוד רפואי, אתם מפעילים מוקדי מצוקה, אתם עוזרים ומסייעים לאלו שבאמת זקוקים לכך. אני הכרתי את זה גם באופן אישי, וראיתי את העזרה שנתתם לי ולרעייתי שרה, ביחס להוריה הבוגרים, ומאוד התרגשנו מנדיבות הרוח שלכם. אבל יחד עם רעייתי שרה, ביקרתי בסניפי יד שרה, וראינו מקרוב את רוח ההתנדבות של הפעילים, בניצוחו של אורי לופוליאנסקי. אורי, בעשר אצבעותיך הצלחת להקים אימפריית חסד, ממש כך, אימפריית חסד, מדירה קטנה בירושלים, ליותר מ-100 סניפים לאורכה ולרוחבה של מדינת ישראל. ביום חגכם שלוחה לכם ברכה נאמנה להמשך עשייה, ואורי, אני מאחל לך המשך עשייה, והרבה הרבה בריאות. עלו והצליחו.